שלום לכם, אנחנו עם פרלמנט צהריים, והתסבוכת סביב חסינותו של נתניהו מקבלת בשעה האחרונה תפנית נוספת. על פי דיווחים אחרונים, היועץ המשפטי של הכנסת, עורך הדין אייל ינון, יפסול את עצמו מעיסוק בנושא הזה, באישור הקמת הוועדה שתדון בחסינותו של נתניהו, ועדה שאמורה לתת ליושב ראש הכנסת את חוות הדעת בנושא. ועם כל הפרטים האחרונים, אנחנו רוצים עכשיו לפנות לכתבנו יניר קוזין. שלום, מזל. עשה סדר, ומי מרוויח, מי מפסיד. טוב, אנחנו נמצאים בדרמה מעניינת מאוד, מכיוון שהחלטתו של היועץ המשפטי לכנסת, אך מאתמול, סברה שבעצם ניתן להקים את ועדת החסינות שתדון בענייני החסינות של נתניהו. ועדת הכנסת שתדון בענייני החסינות של נתניהו, מהלך שנתניהו לא רוצה. מאחר ואם הוועדה דנה עכשיו וסביר להניח פוסלת, אין לנתניהו חסינות והמשפט מתחיל. אלא שבשעה האחרונה... יש לזה רוב. ויש לזה רוב, בדיוק. ויש לזה רוב מבחינת חברי הכנסת. ובעצם הדבר היה מציב את יושב ראש הכנסת באיזושהי דילמה. בשעה האחרונה מפרסם עמיתנו עמית סגל בחדשות 12, שפסל את עצמו, כפי שאמרת, היועץ המשפטי לכנסת, מלדון בעניין, בגלל ניגוד עניינים ביחד עם רעייתו. מה העניין? רעייתו, עורכת הדין עמית מררי, היא משנה ליועץ המשפטי לכנסת, או בחירה בייעוץ המשפטי לממשלה, סליחה. ובמהלך הדיונים הייתה חלק מצוות הפרקליטים שגיבש את כתב האישום נגד בנימין נתניהו. ואם אנחנו הולכים אל בעצם טופס ניגוד העניינים של מררי משנת 2017, בסעיף מספר 3 נכתב הדברים האלה בצורה מאוד מאוד פשוטה. אומרת כך, כך כתוב, בן זוגי עורך הדין אייל ינון משמש כיועץ המשפטי לכנסת בהתאם להסדר למניעת ניגוד עניינים, על אף חדם עורך הדין ינון, הוא לא יהיה מעורב בטיפול בעניינים המצויים בטיפולי, התחייבות כאמור נערכת במקביל להסדר זה, והיא הועברה לעיונה של היועצת המשפטית למשרד המשפטים ולידיעתה. כלומר, בניגוד העניינים של עורך הדין מררי, נאמר במפורש דברים שאני עוסקת, בן זוגי, עורך דין אייל ינון. בניגוד העניינים של אייל ינון. אני אין לי את ניגוד העניינים של אייל ינון, אבל זה די ברור ויוצא משם באופן ברור. סביר להניח מאוד שבניגוד העניינים שלו, ברגע שרעייתו נכנסה לתוך הייעוץ המשפטי לממשלה, הוא לא יכול לעשות בעניינים האלה. אז בוא נגיד שני דברים. אחד, זה עדיין לא רשמי. נכון. אבל זאת, זה הכיוון, זה כנראה. זה הכיוון, כנראה שלשם. וגם צריך להגיד שזה מתחיל, התסיסה סביב זה מתחילה מצד גם עיתונאים וגם מסביבת נתניהו, חברי כנסת, בראשם מיקי זוהר, שהם באים ואומרים, זה לא יכול להיות, זה לא ייתכן. אנחנו דיברנו עם השר אקוניס קודם, הקלטנו רעיון איתו, וגם שם הוא מתייחס לזה. ומה שמדהים בסיפור הזה, שהאדם עצמו, שצריך להיות מודע לזה, אולי יותר מכל, להיות רגיש לזה, אייל ינון, מתנהל כאילו כלום. זה בהחלט מאוד מפתיע, הרי בעצם טרם הפרסום הדבר הזה לא צף, זה פורסם בתקשורת, אז פנה, כמו שאת אומרת, חבר הכנסת זוהר, אל היועץ המשפטי לכנסת, ולאחר שהדברים בעצם צפו על פני הקרקע, פוסל את עצמו עורך הדין אייל ינון, ככל הנראה מדיון בעניין הזה. אני אפילו רוצה להתקדם איתך קדימה, כי דיברנו על חוות הדעת המשפטית של עורך הדין ינון מאתמול, וחוות המשפטית מלפני חודש, שמדברת על כך שניתן להקים את הוועדה. זה... האם חוות הדעת הזאת קיימת? כנראה שהיא כבר לא תקפה. והיא גם תיפסל. כנראה שהיא תיפסל, מכיוון שהניגוד עניינים היה קיים אז וקיים גם עכשיו. מרוויחים עיקרים מיידיים. ראש הממשלה נתניהו, שכנראה הדבר דוחה עוד את הדיון, ובעיקר, איך נאמר, מצדיק את הקמפיין שלו על כך שהכל תפור סביב העניינים שלו, ומרוויח מיידי ממש הוא יושב ראש הכנסת אדלשטיין, שהיה ניצב מול דילמה מאוד קשה, עם עוד חוות דעת של היועץ המשפטי לכנסת, שאומרת שהוא חייב להקים. האם להיות ממלכתי או להיות מפלגתי, ולעזור לנתניהו, ואני... מצרפת לדיון שלנו את עוזי ברוך, מנכ״ל ועורך ערוץ 7. אתה גם עוקב אחרי זה, ומה התחושה שלך? בוודאי, זה שוק, זה דבר הזוי שאנחנו שומעים על כך שהיועץ המשפטי של הכנסת, זה שאמור להכתיב פה את הכללים במשכן הכנסת, הוא זה שלא מספר לנו על ניגוד עניינים וצריך עיתונאי לחשוף את זה. מה זה אומר על חוות הדעת שהוא הגיש אתמול? מה זה אומר על מעמדו, כמו שנים אמר, של יושב ראש הכנסת? בוודאי שזה מסייע לראש הממשלה נתניהו. צר לי מאוד על הדבר הזה, כי בסופו של דבר, תראה, אנחנו לא פרשנים משפטיים. אנשים שיושבים עכשיו וצופים בנו בבית, הם לא אנשים משפטיים, הם לא משפטנים. הם רואים את הדבר הזה, הם אומרים, ראש הממשלה צודק, יש פה מערכת משפט שבא לרמוס אותו ולהעיף אותו מכסף שלטון. זה ציבור אחד, זה הציבור, אני מדבר על הציבור. רגע, אבל עוד פעם,
נתניהו נכנס במערכת המשפטית, ביועץ... אני כן, אני, לא, אני בטוח, אני דווקא חושב שהנקודה הזאת, שמה שקרה כרגע עם אייל ינון, שמישהו היה צריך לחשוף את זה, איך זה נראה תדמיתית, איך זה נראה ציבורית בעיני הצופה, אבל רבותיי, יש אגב, פה ראש ממשלה ש... אגב, אני רוצה לשאול אותך דווקא את השאלה הזאת, זה לא סתם מישהו, מי שבעצם מציף את זה גם ברשתות החברתיות, זה דווקא עיתונאים ימנים. אני לא יודע, תראי, עמית סגל הוא עיתונאי מוכשר. לא, לא, אני מדברת בימים האחרונים, לא מי שחשף את זה עכשיו. מי שאמר, יש פה בעיה, זה דווקא היו עיתונאים ימנים מכלי תקשורת. זה נכון, זה נכון, אבל אני אראה, לפעמים הרשתות החברתיות, הטוויטר והפייסבוק, הם קצת מגזימים, עד שאומרים, חבר'ה, אם אתם כבר באתם להכיל אותנו בכפית, ואתם מגזימים האמירות שלכם, אנחנו כבר לוקחים אתכם ברבון מוגבל. פה יש לך דבר כזה הזוי שהיועץ המשפטי של הכנסת מסתבך במשהו כזה. הוא אכל אותה, סגר את הסיפור הזה, יש 1-0 לראש הממשלה נתניהו. טוב, אני רוצה עכשיו שנצפה בריאיון שקיימנו קודם עם השר אופיר אקוני, שר המדע מהליכוד. בואו נצפה בריאיון. שלום מזל, צהריים טובים. וביום הזה העיניים נשואות אל יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין. הוא יקבל החלטה כנראה בימים הקרובים האם לאפשר לוועדת הכנסת לקום, והמשמעות היא שהליך הסרת חסינותו של ראש הממשלה יתחיל כבר עכשיו במערכת הבחירות. האם אתה רואה אפשרות שאדלשטיין היא... יחליט שאפשר לעשות את זה? השאלה היא גדולה, היא מה תהיה עד אז חוות דעתו של היועץ המשפטי לכנסת, משום שאנחנו יודעים למדים שיש לו שתי חוות דעת שונות. אחת מלפני כמה ימים שאמרה שאי אפשר להקים את ועדת הכנסת, ואחת כאשר הוא נכנע לפופוליזם וללחץ של כחול לבן, לחץ פוליטי מובהק, ומוציא חוות דעת אחרת. אבל אני חושב שאנחנו נדרשים גם את, גם אני, כולנו כרגע ל... מכתבו של חבר הכנסת מיקי זוהר מהליכוד, יור סיעת הליכוד, שבו כפי שאנחנו יודעים נדרש מן היועץ המשפטי לכנסת להודיע בשקיפות, ביושר ובניקיון כפיים האם הוא מצוי בניגוד עניינים או לא מצוי בניגוד עניינים בעניין זה, מסיבות אישיות הקשורות לתיקי נתניהו, ואני מאוד מקווה שהוא ינהג ביושר. ואגב, אני מכיר אותו הרבה מאוד שנים, הוא אדם ישר והגון. אז אתה אומר שהוא אדם ישר והגון, ואז אתה אומר שהוא מצוי בניגוד עניינים, ואתה מתכוון לזה שרעייתו בעצם הייתה חלק מהצוות בפרקליטות שדן בתיקי נתניהו והחליט להעמיד אותו לדין. אז אתה מצד אחד אומר, הכל בסדר איתו, מצד שני, אתה מותח עליו ביקורת מאוד לא. מאוד קשה, ובעצם לא... פוסל אותו. אני לא אמרתי שהוא, לא, אני אמרתי שהוא נדרש לענות לנו, לציבור, גם לך וגם לי ולכל הציבור הישראלי, האם הוא מצוי בניגוד עניינים או שאיננו מצוי בניגוד עניינים. אם הלוז שלי שקוף, ואם אני פועל בשקיפות מרבית כשר בממשלה, וכך גם נדרש מאיתנו השרים וגם מחברי הכנסת, היא נותנת, גם מן הפקידות נדרשת השקיפות הזאת. מזל, הדפוס הזה שבו יועצים משפטיים או יועצים בכלל או פקידים, בכירים ככל שיהיו, הם חסינים מביקורת ומהעלאת שאלות על עצמם, היא מסוכנת מאוד. זה לא יכול להיות, ואני מוכן לקבל עליי כל ביקורת, ואני מוכן לקבל עליי כל אמירה, גם ציבורית קשה ככל שתהיה. ואני מכיר מהשמאל אמירות כלפיי, הן לא מבוטלות הייתי אומר, וגם כלפי אחרים בליכוד, אבל כאשר מעלים שאלה לגיטימית על פועלו של פקיד כזה או אחר, מתעוררת שערה. באיזו מדינה אנחנו חיים? במדינה שישנם החסינים מביקורת, ובמדינה שישנם שאינם חסינים מביקורת? לא, לא. כך אי אפשר. מה יקרה אם אייל ינון בעצם יגיד שזה המצב, הוא שקל את כל השיקולים, וועדת הכנסת צריכה לקום? האם יולי אדלשטיין, מה הוא צריך לעשות אז? הוא במלכוד, מצד אחד הוא חלק מהליכוד. אתה רואה תסריט שבו יולי אדלשטיין מיישר קו עם אייל ינון? וכמה ועדת כנסת? אני לא בעמדה, אני לא בעמדה שמייעצת ליושב ראש הכנסת, ואת יודעת שיושב ראש הכנסת עומד בראש הגוף הריבוני ביותר שאין ריבוני ממנו במדינת ישראל. זה סמל הריבונות של מדינת ישראל, הכנסת. והוא כמובן עצמאי בהחלטותיו. אני רק אומר, אם אייל ינון בעצמו אמר לפני זמן קצר, עוד לפני חוות הדעת של אתמול, שהכנסת הזאת בהתפזרותה, בעצם, הכנסת ה-22 בהתפזרותה, בעצם סיימה גם את שלל, לא שלא היה,
היה גם קודם. הייתה סוג של ועדה מסדרת, שהיא ועדת כנסת זמנית לגמרי. ואם הכנסת איננה מתפקדת עוד, והיא איננה מתפקדת, מאז היא התפזרה לפני כחודש, כמדומני, אז הדבר הזה לא יכול להתפך כפליק-פלק לאחור, על פי עמדה פוליטית. ברשותך, יש לכם מוסר כפול. בפעם הקודמת, שגם היינו בתקופת מעבר בין מערכות בחירות, כן קמה ועדה, הקמתם ועדה, מיקי זוהר, ודנתם בהצבת מצלמות. אז זה היה נוח, עכשיו זה לא נוח. לפחות תהיו עקביים. אני חושב שברטרוספקטיבה, אני אתן לך משהו, נו, תני לי להשיב, אז אני אגיד לך משהו. ברטרוספקטיבה, ההתנהלות שלנו, של הליכוד, בעניין חוק המצלמות, אולי לא הייתה מן המוצלחות ביותר בקמפיין של ספטמבר 2019. טוב, תשובה כנה. אני שומע שאת נדהמת. את יודעת, ואני, אגב, אצלי אין מוסר כפול. אני תמיד, מה שאני חושב, אני אומר, ואני מביע את עמדותיי ביושר, בעוצמה, בלי להסתכן בחיצי הביקורת שאני מקבל בטוויטר, הנבזיים ביותר מאנשי שמאל. אני גם לא מפחד מהם, הם יכולים להגיד מה שהם רוצים, לכתוב מה שהם רוצים. כולנו חיים במדינה דמוקרטית, וזה בסדר. אפשר גם יותר ביקורת, יותר מעודנת ויותר עניינית, אבל לצערי, בדרך כלל זה לא בא משמאל. אז אם כך, אתה יכול לקבל את הביקורת מכחול לבן ומאחרים במחנה הנגדי, שקראו לכם ארגון פשע, רגע אחרי שנתניהו ממנה את דוד ביטן לשר החקלאות, ובוא נזכיר שיש חקירה פלילית נגדו, והמלצה להגיש נגדו כתב אישום. תסלחי לי מאוד, לא, אני דווקא את זה לא מקבל, משום שנאה דורש נאה מקיים. מי בכלל יכול להטיף על דמוקרטיה או על שלטון חוק? מפלגה שאיננה מקיימת הליך דמוקרטי, או אולי מפלגה שחלק מחבריה חסים תחת צווי איסור פרסום? אני מזכיר לך, אל תהיו צבועים. וכמובן בני גנץ, שמבקר המדינה כתב בעניינו דברים מאוד ברורים בעניין המימד החמישי. אז כן, תפסיקו להטיף מוסר. אבל לא הוגש נגדו כתב אישום, מעט שוחד. נכון. ובואו נסתכל גם על הדברים נכון. כאיך שהם. יש ראש ממשלה. זה יש נכון. יש נגדו שלושה כתבי אישום. אחד מהם באשמת שוחד. ועדיין, והוא ממנה... ועדיין על פי ספר... כן, והוא ממנה שר שכנראה אומר, בדרך. ועדיין בנימין נתניהו, ועדיין בנימין נתניהו לא הורשע בשום בית משפט, ואפילו המשפט בעניינו לא החל. ואני אומר לך שהדפוס הזה, שבו אדם, איש או אישה, מורשעים בתקשורת איננו מקובל עליי. וגם דוד ביטן אפילו לא הוגש נגדו כתב אישום על ידי הפרקליטות, דרך אגב, וזה דבר שגם צריך לזכור בדברי הביקורת, מי מעביר את הביקורת הזאת? אז אנשים שאינם ראוי? חברים שאינם מתקיימים במפלגה דמוקרטית, אני אומר לך, אני לא מעביר ביקורת על מינויים של קולגות בממשלה. וזו פרורגטיבה של ראש הממשלה למנות שרים בממשלה. ואני לא נכנס לעניין הזה, אני לא יכול לבקר, הרי אני בעצמי מוניתי לשר בממשלה, ברוך השם, ללא חקירות, ללא כתבי אישום, ללא שום דבר. אני יכול להעיד בעניין זה על עצמי ולא על אחרים. תגיד, השר אקוניס, אתה מודאג ממה ששומעים הבוקר מצד נשיא המדינה? שהוא לא היה ער לזה שנתניהו יממש את זכותו ויבקש חסינות? יכול להיות שזה רומז למה שעשוי לקרות אצל הנשיא אחרי הבחירות? לא שמעתי, אני מודה שלא שמעתי את דברי הנשיא, ואני מתבסס על השאלה שלך. אז הנשיא הופתע מזה המדינה... שנתניהו הגיש בקשה לחסינות, כשהוא... דן איתו במתווה הנבצרות. זה הפתיע אותו, זה מה שהוא אומר. אז אני אומר לך, גם נשיא המדינה כפוף לחוקי מדינת ישראל, והוא בעיקר, כמו כולנו, לחוקי היסוד של מדינת ישראל. והנשיא ריבלין, שהוא פרלמנטר, היה פרלמנטר לאלה ולאלה, והוא גם היה יושב ראש הכנסת לאורך זמן בשתי כנסות במדינת ישראל, מכיר היטב את החוקים ואת חוקי היסוד. והנשיא ריבלין, שנמנע ממנו תפקיד שר המשפטים, בשנת 2001, עם הקמתה של ממשלת שרון הראשונה, בגלל איזה סיפור מעברו, ונמנע ממנו הדבר הזה, ואכן מונה לשר תקשורת, אמור לדעת היטב שאף אחד לא יכול לחרוץ דין בכלי התקשורת, ואפילו לא בהגשת כתב אישום, או בחשד להגשת כתב אישום. ועובדה היא, שלאחר כמה שבועות, סליחה, מזל, לאחר כמה שבועות, הודיע הפרקליטות אז, שאין שום דבר ואין שום פסול במינויו של השר ריבלין לשר המשפטים, אלא מה? התפקיד הזה כבר היה תפוס על ידי שר אחר, את חלום חייו עד אז לכהן כשר המשפטים איבד, אבל לא עוול בכפו. אז אני מציע לאף אחד לא להיכנס לנעליים של מישהו אחר, בעיקר כשהנעליים האלה פה ושם מוכרות לו. טוב, אנחנו ברשותך נעבור לנושא אחר, לא פוליטי. אתה ביקרת הבוקר, ניחמת את משפחותיהם של... נכון.
הנספים באסון המעלית בשכונת התקווה, וזאת הייתה חוויה... שושני והררי. קשה, נכון. כן. משפחות שושני והררי. מטלטלת. שושני והררי הם שתי משפחות נפלאות שגידלו לתפארת, אני בעצמי מצטמרר עכשיו כשאני מתאר את זה, כשגידלו לתפארת שני ילדים, ילד וילדה, צעירים, יפים, מוכשרים, שהחלו את חייהם, הם שכרו דירה לא רחוק מן ההורים שלהם, בדרומה של תל אביב, ושילמו את היקר מכל. מחיר נוראי בחייהם על שרשרת איומה של מחדלים ידועים מראש. מדוע? משום שהאזור הזה... כלפי מי? כלפי רולף חולדאי? אני תכף אגיד לך על האצבע האשימה, אני רק אומר לך, אני רק מיד אתייחס גם לראש עיריית תל אביב. אני אומר לך שהדבר הזה הוא כמעט ידוע מראש. טוענת עיריית תל אביב לכוח עליון, לפורס מז'ור, לשינויי האקלים. נו באמת, הרי הצפות באזורים הללו, שלא לדבר על כל ההיסטוריה הארוכה של העיר תל אביב, ידועות הרבה מאוד שנים. ראש עיריית תל אביב חולדאי עומד בראשה 21 שנה. אף אחד הוא לא יכול לבוא ולומר קודמי, משום שקודמו, קודמו, קודמו, קודמו זה הוא בעצמו. אז הוא צריך לתת ולכן לתשובות. גלגול האחריות לא מקובל עליי. גלגול האחריות לא מקובל עליי. זו מערכת ניקוז שקרסה, כולם יודעים, נכון שהייתה כמות גשם גדולה, זה נכון. אני גם ספגתי אותה במקום אחר וברחבי העיר תל אביב. זה נכון, המערכת הזאת קרסה, מדוע היא קרסה? למה לא נבנו התשתיות הראויות בתל אביב? או האם לא פעלו כראוי? את כל הדברים האלה צריך לשאול. ואיך אתה מתייחס לעובדה שראש עיריית תל אביב, רון חולדאי, לא ביקר עדיין אצל המשפחות, כך הם אמרו לפחות בבוקר היום. אז אני יצאתי היום מביקור האבלים אצל שתי המשפחות הללו, וקודם כל הדברים שאמרתי קודם, הדין והחשבון למחדל הזה צריך להימסר להן, ולאחר מכן לציבור הרחב, ואני מטריע ואומר שבעוד 48 שעות או פחות מכך אמורה להיכנס שערה דומה לארצנו, וכדאי להיות ערוכים כדי למנוע מוות מיותר נוסף. לעניין הביקורת של המשפחות, אני כמובן לא רוצה להיכנס לדברים שגם אני בעצמי שמעתי בביקור, בביקורי האבל הללו. אני חושב שטוב יעשה ראש העיר תל אביב יפו עם א', יפסיק לגלגל אחריות כבר 21 שנה לאחרים, שכך הוא עושה תמיד, הוא אף פעם לא אשם, תמיד כולם אשמים חוץ ממנו, זה דבר אחד. ודבר שני, יעשה את המעשה האנושי כל כך, היסודי כל כך, וילך אל המשפחות וישתתף בצערן, כפי שאני עשיתי הבוקר הזה. שר המדע אופיר אקוניס, תודה רבה. תודה לך ובשורות טובות, תודה. אלה הדברים שכאמור הוקלטו לפני ההחלטה של יאל ינון כנראה לפסול את עצמו. מצטרף אלינו גם אבי דבוש ממרץ, מנכ״ל רבנים לזכויות אדם. שלום וברכה. אתה גם עוקב מן הסתם אחרי הדרמה המשפטית פוליטית שמתרחשת לנגד עינינו. יש לך הסבר לזה שיועץ משפטי לכנסת הוא בעצמו לא... מסתכל קצת פנימה ומגיע למסקנה שזה שהוא ואשתו עוסקים באותו נושא. קודם כל אני לא עורך דין, אבל כולנו באיזשהו מארג, ויכול להיות, אם באמת יש לו ניגוד עניינים, אז טוב מאוד שהדבר נחשף, וטוב מאוד שהוא לא, הוא שם את עצמו בצד. ועדיין אנחנו צריכים לזכור שיש נושא מרכזי. הנושא המרכזי זה לא יהיה לינון, הנושא המרכזי זה לא חוות הדעת, הנושא המרכזי זה ראש ממשלה שחשוד בשוחד, בהפרת אמונים, חשוד בפלילים. השאלה, איך בא ראש הממשלה, מבקש חסינות, נהדר, אז בואו נציב ועדה, נדון בדבר הזה, וקדימה, נסיר את העניין הזה ונלך הלאה. זה הדבר החשוב. יניר, זה יקרה לדעתך? תראי, השאלה באמת שאנחנו צריכים להתקדם אליה, ומה עושים חוות הדעת? אנחנו יודעים שהליכוד פנו באמת לפסול את חוות הדעת של יאל ינון השתיים האחרות לגבי הזה. מי כן יקבע? האם זה יהיה מישהו מתוך הייעוץ המשפטי לכנסת? אולי, אני בודק למיטב הבנתי, אין משנים או שיש משנים ליועץ המשפטי, אולי זה יהיה אחד מהם. אם תצא עדיין חוות דעת מתוך הייעוץ המשפטי של הכנסת, אפשר להעריך שתהיה חוות דעת דומה. יאל ינון נשען על כל מיני דברים כאשר הוא החליט בחוות הדעת שלו שאפשר לכנס את ועדת הכנסת, לכן יהיה מעניין מאוד לראות לאן זה יתפתח, וגם, וצריך לומר גם על אדלשטיין עצמו, כלומר, האם יושב ראש הכנסת אדלשטיין עכשיו הוא מתרווח לחלוטין, או שהלחץ מופעל עליו עוד יותר, והוא יאמר, עכשיו אני זה שצריך לקבוע, עם או בלי חוות דעת משפטית. כן, אף אחד לא מקנה באדלשטיין. לא, זה בטוח.
צריך גם לומר שבאמת כחול לבן מוכיחים שהם קצת למדו להיות פרלמנטרים נושכים. כן. זה לא אותה מפלגה שלפני חצי שנה ויותר. את צודקת. שהם אז הפסידו את המאבק על מבקר המדינה, הם למדו את העבודה. למדו את הטריקים הפרלמנטריים, ורק נציין עוד דבר אחד, באמת בכחול לבן הזדעקו על הדיון בנושא המצלמות, חוק המצלמות, 8 ימים לפני הבחירות האחרונות. עכשיו כחול לבן עושים איזשהו משהו, איזשהו טריק, אומרים, צריך לדון כי חייבים לדון ויש הכרח לדון עכשיו. זה משהו אחר לגמרי, ואני אומר, השימוש בכלים הפרלמנטריים גם לצרכים פוליטיים נעשה, כמו שאת אומרת, בצורה הרבה יותר גלויה, פחות מתביישים בזה. כן, וקודם, מוקדם יותר היום, דיבר הנשיא ריבלין בוועידת ידיעות אחרונות, והוא שם גם שולח איזה רמז, הוא מתייחס לדיונים על הנבצרות שהיו לו עם נתניהו בארבע עיניים, ושם הוא אומר, קרו דברים אחרים, בואו נשמע. הוא אמר, מתי תתחיל הנבצרות? האם הגשת כתב אישום על ידי היועץ המשפטי? האם ההחלטה על הגשת כתב אישום? האם הגשתו לכנסת? כמובן שמרגע שראש הממשלה קיבל את עקרון הנבצרות, הבנתי שהוא לא יבקש חסינות מהכנסת, כי הוא מקבל את העניין שזכותו והאמת שלו תצא לאור בבית המשפט. טוב, עוזי ברוך, זה גם מעניין, אבל זה גם אולי רמז מטרים לבאות, לאחרי הבחירות. אני שומע כאן את נשיא המדינה ראובן ריבלין, וגם אייל ינון. אין פה דברים מאוד מאוד ברורים, בניגוד לעמיתים השומר כאן בנושא הזה של נתניהו. בסוף זה ימין ושמאל. מי ששייך למחנה השמאלי, הוא חושב שנתניהו צריך לצאת לנבצרות. מי ששייך למחנה הימני, חושב שנתניהו צריך לקבל... הנשיא שייך למחנה השמאלי? מה? אני לא יודע, הנשיא הוא מאוד מאוד ממלכתי. בוא, הנשיא הוא לא, ראיתי אותו בשנים האחרונות, הוא נוקט בעמדה מאוד מאוד ממלכתי. זה אייל ינון. גם ימין וגם שמאל. תסתכלי, גם אייל ינון. אין פה ימין ואין פה... אייל ינון... בדיוק. תסתכל, אני בשוכנע שאם אייל ינון נתן איזושהי החלטה הפוכה, אז הייתם פתאום כולם מחבקים אותו. יש פה איזשהו ימין ושמאל, נתניהו כל עוד עומדים לרשותיו, הרי אנחנו מדברים פה משפטית, כן? משפטית, אתם רואים, יש חוקים במדינת ישראל, אז זכותו של ראש הממשלה לנצל את החוקים עד הסוף, אז טוב, יש לו כתב אישום, למה? כי היועץ המשפטי החליט, בגלל שאנחנו נותנים כבוד למערכת המשפט, מערכת משפט זה עד הסוף, יש חוקים ויש זכויות שעומדות לצידו של ראש הממשלה נתניהו, וזכותו לנצל את זה. אתה לא מקבל את זה? לא, ממש לא. גם לא הראינו בסין, כי אני הייתי שם בוועידה, נשיא המדינה אמר בפירוש, קצת תיקן את עצמו, אבל שהוא ציפה שברגע שיהיה כתב אישום, אז נתניהו יתפטר, הוא תיקן את עצמו, יצא לנבצרות. אז הנה, נשיא המדינה שמגיע מימין, ואמור להיות הממלכתי, ואמור ליישר איזשהי קו נורמטיבי, כי לא הכל חוק, מה לעשות, לא כל העולם שלנו חוק, שנייה. אמר את הדברים, אמר את הדברים בצורה ברורה. בוא נאמר שאנחנו גם מכירים את היחסים שבין נתניהו לבין הנשיא, אי אפשר לומר שרובי ריבלין הוא איש ימין של נתניהו. הוא לא איש ימין גם של נתניהו. כי אנחנו עוסקים פה בבנימין נתניהו. לא, אני אומר לגבי התזה שהכל ימין ושמאל. אז הנה, בא הנשיא שקודם כל מתפקידו והחוק וכו' להיות ממלכתי. דבר שני, בא לגמרי מהאושיות של הימין, והוא אומר, כן, יש גם נורמה. אני ציפיתי, והוא אמר משהו שאולי אפילו אישי, למרות שהוא כמובן נשיא המדינה, אני ציפיתי שהוא יקום, מתפטר, הוא יצא לנבצרות, הוא תיקן את עצמו, נכון? אז אני הייתי כמעט חושד, אם לא הייתי מכיר את ההיסטוריה של הנשיא, הייתי חושד כמעט שהוא בן אדם נאיבי, הרי מה הוא אומר אחר כך? אני הצעתי איזשהו משהו, וזה נהיה איזשהו כדור, כלי משחק, ואנשים יצאו ואמרו, אנחנו בעד המתווה הנשיא, אני חושבת, אבי דאבו, אבל גם תכלס הם שיחקו בזה. שמה שבעצם אנחנו רואים לנגד עינינו מערכת בחירות, שהיא תלויה ועומדת אולי, או שהיא נמצאת בידיים של יועצים משפטיים, של יועץ משפטי לממשלה, של אחר כך אולי גם נשיא המדינה, אולי של בגץ. אני חושב שזה מעניין, כי אנחנו רואים בסקרים, בסך הכל בסקרי סוף השבוע, מה שנקרא, אנחנו רואים שרוב הציבור אומר שלא צריכה להיות חסינות, והוא נגד בקשת החסינות של ראש הממשלה, ועדיין יש תיקו פוליטי. כלומר, הציבור לא קונה את העניין הזה של כרגע הציבור צריך להגיד
להחליט בעניין המשפטי. אנחנו צריכים ללכת ולהצביע לעניין החסינות. לא, זה לא תפקיד הציבור. יש נורמות, יש יועצים משפטיים וכולי שישחקו את המשחק הזה, ויש דעה לציבור בעניין הזה. שעומד ראש ממשלה ומשחק בעצם בחסינות שהוא גם יודע או מניח שאי אפשר בכלל לדון בה, אז יש עם זה בעיה. ועדיין אנחנו לא נראה שינוי. כל עוד לא נראה שינוי, לא בחסינות, אלא בסקרים של סופי השבוע, שנתניהו מפסיד מנדטים ויש פתאום גוש השמאל עולה, זה עדיין יש פה גוש ימין, גוש שמאל, וכל אחד איתן בדעתו על בנימין נתניהו. בוודאי, זה בסדר גמור. בוא נדבר על הגושים, אבל אנחנו מסכימים בזה שאין בעצם מעבר בין הגושים, גם החסינות, גם הכתבי אישום, גם ביטן, כנראה אין תזוזה. בינתיים יצטרף אלינו עורך הדין שמחה רוטמן, מהתנועה למשילות ודמוקרטיה. התעדכנת בהתפתחות האחרונה? האמת היא שגם שלחנו מוקדם יותר היום מכתב, ושדי מבקש את זה ממנו, אז אני מאוד שמח שכך גם קרה. הוא ניסה להתחמק מזה? מה, הוא לא ידע את זה? זו באמת שאלה. זו באמת שאלה, ואפשר תיאורטית לדבר על כך שאולי נושא החסינות ונושא כתב האישום זה לא בדיוק אותו נושא, ולהתפלפל בפלפולים משפטיים, אבל אני חושב שכל הנושא שאנחנו נמצאים בו היום, שזה ניסיון לייצר איזשהו מהלך שהוא פוליטי יותר ממשפטי בצורה בעייתית, כי ועדת הכנסת אמורה לדון בצורה מעין שיפוטית בנושא הזה, טוב עשה שהוא פסל את עצמו, היה צריך, גם אם הוא חשב שהוא לא צריך לפסול את עצמו, היה צריך לכלול בחוות הדעת שלו גילוי נאות, וחבל שלא עשה את זה. ועכשיו זו באמת שאלה, מה יהיה? כי בניגוד לחוות דעת רגילות שהיועץ המשפטי של הכנסת מוציא חדשות לבקרים, לחוות דעת מהסוג הזה שהוא התבקש כאן לעשות, יש מעמד, נקרא לזה תקנוני. בגלל ההחלטה של הוועדה המסדרת, נדרשת חוות הדעת שלו בשביל בכלל להעלות את זה לדיון. ועכשיו שבעצם חוות הדעת שלו בעצם לא ניתנה איזה חוות דעת שהוא לא היה צריך לתת, אז כל מה שקרה עד עכשיו אמור להימחק וצריך אולי להתחיל מחדש. אבי דבוש, אנחנו תכף נפרדים. יש לך חדשות אולי בשבילנו? מה קורה במפה הכאוטית בשמאל? שמאל, אין לי חדשות בשבילכם, צר לי. לא יהיה חיבור, לא יהיה. אני לא יודע, אני חושב שיש פה באמת פער בין אסטרטגיה לטקטיקה. אני חייב להגיד, אני ממרץ, אבל אני מאוד מקבל את התזה של אמיר פרץ, שצריך להביא קולות מהימין, מהימין הרך, לא משנה נקרא לו. לא, לא, אני מקבל את התזה, אבל זה האסטרטגיה. אבל כרגע יש מספרים, ויש איזשהו קיר מוות לצורך העניין, וצריך לעבור מעליו. ולכן נראה שהמספרים יתכנסו לזה שכן, יהיה צריך להיות חיבור של העבודה ומרץ, ולא יודע איך יקראו לדבר הזה, אבל בסופו של דבר, יהיה חיבור, שמונה, תשעה מנדטים. אולי סתיו שפיר, זה שזרקו את המחוץ. כרגע בואי נגיד שזה לא נראה שזה הפקטור המשמעותי, זה בעיקר באמת יושב על מרץ והעבודה, זה עדיין המפלגות ההיסטוריות, עם כל זה שהצטמקו, בעיקר העבודה הצטמקה מכוחה, כנראה שלא תהיה ברירה, וצריך להקריב קצת את החלומות, שאני איתם לגמרי את החלומות לטובת ההווה. אוקיי, תודה רבה, אבי דבוש. יש מצב שבסוף נצטרך שתי מפלגות גדולות, רפובליקנים ודמוקרטים ושלום. אז זהו, אז מה שהוא מתאר זה תמונת ראי של מה שקורה בעצם כן, אל תבקשים מני בשורות, כי אין בשורות למרות שיש איתותים כאלה ואחרים. אני, כמו שאני אומר ואמרתי כאן, בימים האחרונים לא הייתה שום תזוזה מצד הבית היהודי ומצד הרב רפי פרץ, שלא מוכן, לא מוכן לקיים פריימריז פתוחים כדי שאנשים יוכלו לגשת ולהציע הנהגה. אני חושב שאם הוא בסופו של דבר יעשה את זה, הילד שקד היא הכי מתאימה, היא תיבחר, להערכתי היא תיבחר בתוך המרכז, והיא תוכל, היא היחידה שיכולה לגשר ולהביא את כל הרשימה של הציונות הדתית לרשימה אחת, היא היחידה שכרגע מסוגלת לעשות את זה. ואני אומר עוד פעם, בצלאל סמוטריץ' לא ימצא את עצמו בתוך רפי פרץ ועוצמה יהודית, ובסופו של דבר יצטרך למצוא את עצמו בימין החדש. מה שזה אומר, שאני לא רואה מצב שנפתלי בנט ייקח אחר כך את עוצמה יהודית. יכול להיות שהוא יסכים לקלוט אליו את הרב רפי פרץ, זה יכול להיות, את עוצמה יהודית לא. עד כמה עוזי נתניהו משפיע, הוא יכול להשפיע? נתניהו משפיע, הוא בטח לא משפיע, הוא יכול להשפיע על הרב רפי פרץ, כן? הוא בטח לא משפיע לא על בצלאל סמוטריץ' ולא על נפתלי והילד אהוביו. כן, אז אני אומר, זה לא, אין לו כל כך משמעות, וראינו את זה גם בבחירות האחרונות. אין לו כל כך משמעות ואין לו כל כך השפעה שם. אני אומר, אחד, צריכה להיות הכרעה במרכז של הבית היהודי,
כדי שיוכלו, כדי שרפי פרץ יבין שהוא צריך לתת בחירה, הוא צריך לתת הזדמנות לכולם לגשת ולהוביל. מה זה הדמות הזאת, רפי פרץ, שהרגע היא נכנסה לפוליטיקה וכבר... קודם כל, הוא אדם נחמד מאוד, הוא רב פעלים, יש לו מכינה מאוד גדולה. לא, אבל כפוליטיקאי אני מתכוון. כפוליטיקאי הוא לא מתאים, זה לא סוד. הרבה אנשים אומרים, רגע, אבל איך לא נעים להגיד, וכן נעים להגיד, יש אנשים שהם לא מתאימים להיות פוליטיקאי, גם אני חושב, אולי אני גם לא מתאים להיות פוליטיקאי, ואני עושה דברים אחרים בצד. רבנים אחרים, בטח שניסו בעבר, ראינו את הרב דרוקמן, הם אנשים מאוד מאוד גדולים, יודעים להעביר שיעורי תורה, ויודעים לעשות הרבה דברים בעולם הישיבות, הם לא יודעים להיכנס למשכן הזה, הם לא יודעים להתנהל פוליטית. טוב, אז בואו רק לעשות. נציין שאין עוד הרבה אומר, ימים, יש 9 ימים. נכון, ולכן אני אומר, עוזל, יש לנו שתי אפשרויות. או שהרב רפי פרץ יבין שהוא צריך לפתוח את הפריימריז במרכז, כדי שהילד שקד תוכל להניג את כל הציונות הדתית, היא היחידה שיכולה לגשר, ואם לא, אני אומר כאן, זאת תהיה התאבדות פוליטית. תרשה לי לנחש, זה לא יקרה. כן, אז זאת תהיה התאבדות, כי את בצלאל סמוטריץ' נראה לי שבסופו של דבר ימצא את עצמו אצל נפתלי בנט, כי הם שלישייה מנצחת. רפי פרץ אולי יקבל איזשהו מקום, ועוצמה יהודית תהיה בחוץ, כי נפתלי בנט קשה לו לקבל את עוצמה יהודית ואת בן גביר. יניר, יש חדשות? כמה דברים. קודם כל, לגבי החסינות שדיברנו קודם והזכיר את זה, עורך הדין רוטמן ככה במילה. אחת הטענות שנטענת כרגע היא שהיועץ המשפטי לכנסת, אייל ינון, יפסול את עצמו מייעוץ לוועדה לכשתקום בנושא החסינות. סיבכת אותי, רגע, שנייה, אנשים מסתכלים, לא מבינים מה... אז בוא נגיד עוד פעם. חוות הדעת של אייל ינון התעסקה בעניין האם אפשר להקים בוועדה בסדרת, את ועדת הכנסת במצב הקיים, שאמורה לדון בחסינות. להצביע על הסרת חסינותו של נתניהו. יש טענות שאומרות כרגע, וכל שאנחנו נשמע את הטענות האלה גם בהמשך, שבעצם אייל ינון יכול לקבוע ברמה המשפטית, האם הוועדה המסדרת יכולה להקים ועדת חסינות. כלומר, הרי יש עוד חסינות אחת של חיים כץ. זאת אופציה אחת, כלומר, הוא יכל וחוות הדעת שלו עדיין תקפה, מכיוון שהוא יתעסק בעניין המשפטי. אבל עורך הדין אייל ינון, יועץ המשפטי לכנסת, לא יוכל לייעץ לוועדת הכנסת שתדון בחסינות נתניהו. גריידה. כלומר, הוא לא יוכל לקחת חלק בדיונים, הוא לא יוכל לייעץ. וזה אולי הכיוון שהולכים אליו, שבעצם חוות הדעת בנושא האם אפשר או אי אפשר עודן התקפה, רק בהמשך הוא לא יוכל. ועוד תגובה אחת שמגיעה לנו מכחול לבן בעקבות הרעיון שקיימתי עם השר אופיר אקוניס, אומרים לנו בכחול לבן, גם שקר שיאמר מספר פעמים לא יהיה אמת, לא נקבל עטפות מוסר ממי שמגן, הוא פועל למען חסינותו של עבריין נמלט, שעומדים כנגדו 3 כתבי אישום, חמורים, ומנסה להפוך את הכנסת לעיר מקלט. זה באופן כללי על הרעיון, אני מתאר לעצמי. עורך הדין רוטמן, אתה חושב שהחוות דעת שנתן אייל ינון יוכלו להיות תקפות? אני חושב שמה שניתן בניגוד עניינים, ולכאורה זה הסיפור פה, במיוחד כאשר זה נעשה בניגוד להסדר חתום, אנחנו מכירים את ההסדר חתום, שאלה, התנועה למשילות גם ביקשה לראות את ההסדר של אייל ינון עצמו, של עורך דין אייל ינון, אבל בהסדר של בת זוגו זה מופיע במפורש. אבל, ואני חושב שזו בעיה להתייחס לחוות הדעת הזאת, ועדיף הייתה שהיה באמת שלא ניתנה, ועכשיו כשניתנה, אולי שתימשך. זה נקודה אחת. הנקודה השנייה היא שאני חושב שזה גם קצת קשור למה ששמענו עכשיו. בסופו של דבר, צריך לזכור, הליך של הסרת חסינות, בדיוק שאלו אותי פה בכניסה, יש פה משהו במשכן שאיננו פוליטי? כן, הליך הסרת חסינות הוא משהו שאיננו פוליטי. אגב, בתקנון עצמו נקבע שלמשל אין עליו התייעצויות סיעתיות, בניגוד לנושאים אחרים. מותר להיות מיוצג על ידי עורך דין, חבר כנסת יכול להיות מיוצג על ידי עורך דין, זה הליך שהוא מעין שיפוטי, וגם אייל ינון בחוות הדעת שלו מציין את זה ומזכיר את זה. וכאשר אנחנו עוסקים בגוף מעין שיפוטי, הודעה כמו ששמענו עכשיו, סתם לדוגמה שכחול לבן, ואני מתאר את מי שהיא לא הפתיעה אף אחד, אף אחד לא הופתע ממנה. אבל תחשבו על שופט שהיה מוציא הודעה ואומר, אנחנו לא ניתן שבן אדם יצא אצלנו זכאי, הבן אדם הזה והזה שיגיע אליי לדיון לא יצא זכאי. זאת אומרת, איך באמת אחר כך ישבו הנציגים של כחול לבן בוועדה, והיא באמת יקשיבו בלב פתוח? אבל הם פוליטיקאים. אז... בוא עושים פה רגע נקודה, אני פה, אנחנו תכף נפרדים, מילה אחרונה שלך. אתה יכול אולי להגיד לנו אם בבחירות האלה האישו המשפטי, הציבור שלכם, הציבור הדתי-לאומי, הרבה יותר מעורב בזה? זה משהו שהוא נהיה יותר נגיש, יותר... שם דברי, כמה... את הציבור שלי, מערכת המשפט כבר לא מפתיע.
אנחנו ראינו פסקי דין של בגץ, שאני אומר לך שאנשים הכי לא רגישים בעולם ישבו ובקעו על העוולות שיצאו משם, אנשים שקנו קרקע ופשוט... אז אתה אומר, זה לא חדש לנו. לדלת פתוחה. לא חדש, ואני יכול להגיד לך פה איזה סיפור קטן בקצרה ממש, לפני 20 שנה שהייתה אוניית ארץ הצבי, היא פשוט הייתה אוניית ערוץ 7, הייתה ליד האונייה של אי-בי נתן. ושהעמידו את כל קברניטי, את כל מנהלי ערוץ 7 לדין, כי טענו שיש להם משדרי, ולא משנה כזה, וגם לאי-בי נתן היו משדרי, ולא משנה. כשהיה איזה, רצה קצלה לקחת עורכי דין, עורכי דין שעלו מאות אלפי שקלים, והרב מלמד אמר לו, אני מודיע לך שכבר פסק הדין כתוב, חבל הכסף של עורכי דין, חבל זה, חבל לכל. הציבור הדתי-לאומי, אין לו אמון במערכת המשפט, וחבל שכך, והלוואי וזה ישתנה יום אחד. עוזי ברוך, מנכ״ל ערוץ 7, תודה רבה. ואיתנו בסקייפ, עורך הדין יובל יועז, העיתונאי והפרשן המשפטי יובל יועז, צהריים טובים. שלום, צהריים טובים, מזל. אתה מעודכן בהתפתחויות האחרונות בנוגע לוועדת הכנסת ו... ולדעתך, כפרשן משפטי, חוות הדעת שנתן אייל ינון תקפות? אני חושב שחוות הדעת שנתן אייל ינון אתמול, שהיא חוות דעת שבסופו של דבר, אם קוראים אותה מילה במילה, את מה שנקרא האותיות הקטנות, היא הרבה פחות דרמטית ממה שהצטייר בתקשורת. אייל ינון לא אמר, לא ל... יושב ראש הוועדה המסדרת ולא ליושב ראש הכנסת שיש חובה להקים ועדת כנסת באופן מיידי. הוא אמר הדבר הזה הוא כמובן אפשרי, הוא דבר שניתן לעשות אותו. היה ותוקם ועדת כנסת, הרי שיש לה חובה לדון בשאלת החסינות של נתניהו בהקדם האפשרי. הוא לא חייב את הקמתה של ועדת כנסת שתדון בנושא החסינות. אני חושב שחוות הדעת הזאת היא חוות דעת יסודית, רצינית, מקצועית, לא, אין שם שום היבט שעלול לעורר ולו צל צילו של חשש לניגוד עניינים, לא קשורה בכלל לשום שאלה מהותית מתוך החשדות, בכתב החשדות או בכתב האישום שהוחלט להגיש נגד בנימין נתניהו על ידי היועץ המשפטי לממשלה. ובכל זאת יובל יועז, בכובע שלך כאחד ממייסדי משמר הדמוקרטיה הישראלית, זה שאייל ינון ככל הנראה פוסל את עצמו ולא שם על השולחן לכאורה ניגוד עניינים בינו לבין רעייתו, זה לא משהו בעייתי, זה לא משהו שהיה צריך לקרות מאלה ולא אחרי שעיתונאים חושפים את זה? קודם כל, עצם העובדה שעמית מררי בת זוגו של אייל ינון, זה מידע ציבורי מוכר וידוע, זה לא איזה חשיפה עיתונאית מהיממה האחרונה. לא משנה, זה חלק מ, אתה יודע, התחושה של הציבור, שמשהו אולי פחות תקין בכל מה שקשור לרשויות שלטון החוק, הפרקליטות, יועצים משפטיים, זה, אתה יודע. זה נשמע לי יותר ספין פוליטי מאשר כל דבר אחר. למה ספין פוליטי? אני חושב שעצם העובדה שמעלים בנקודת הזמן הזו, מנסים לפגוע באמינותו של אייל ינון כתוצאה מהעובדה שהוא בן זוגה של עמית מררי, שהייתה שותפה לחלק מהדיונים בלשכת היועץ המשפטי לממשלה בנושא תיקי נתניהו, זה איזשהו ספין פוליטי שהמטרה שלו היא להפחית את המשקל הציבורי של חוות הדעת. אבל אין בכך ניגוד עניינים לדעתך? אני חושב שהשאלה ששייכת לעולם דיני הפרלמנט, משפט פרלמנטרי, משפט חוקתי מוסדי, יש ענף שלם של העולם המשפטי שעוסק בדבר הזה, אין לזה דבר וחצי דבר עם שאלת האישומים שגובשו בלשכת היועץ המשפטי לממשלה נגד בנימין נתניהו. שתי מטריות משפטיות שלא נוגעות בכלל, אחת בשנייה, חוות הדעת של אייל ינון לא עוסקת אפילו במילה ברור, אחת. ברור, אבל מבחינתך זה בסדר שהוא לא העלה את זה על השולחן ואמר, זה המצב, אולי יש פה ניגון עניינים, הכל זה בסדר. אני חושב, תראי, בעולם ניגודי העניינים, דיני ניגודי העניינים, יש איזושהי רמה מסוימת של סבירות, שאחרת אפשר לקחת את הדבר הזה לאבסורד, הרי בסוף אנחנו בשרשראות של שלושה אנשים, מכירים ברור, כל אדם אחר במדינה. ברור, הדברים ברורים, תודה רבה עורך הדין יובל יועז, ממייסדי משמר הדמוקרטיה הישראלית. ו... חוזרת אליך עורך הדין שמחה רוטמן, אומר יובל יועז, כמה אפשר לדוש בניגודי עניינים? יש פה משהו שהוא אולי בתחום הסבירות.
טוב, ברור, מה שנקרא, הכל בעיני המתבונן, תמיד אפשר לומר זה לא אותו דבר, כמובן שאני מתאר לעצמי שיובל יועז, למרות ש... עורך דין יובל יועז, למרות שאין שום ניגוד עניינים על הנייר בין השר אוחנה לבין בנימין נתניהו, הוא לא חושב שהשר אוחנה צריך למנות פרקליט מדינה, והוא טוען שכל מיני קשרים עמומים, שם זה ממש ממש פוסל, או דוגמאות כאלו. צריך גם לזכור שהתנועה לתואר המידות עתרה בעניין הדרישה שהכנסת בעצם מחויבת לדון בחסינות. זאת אומרת, יש פה איזשהו גם ניגוד עניינים של עורך דין יובל יועז עצמו, שעסק בנושא הזה, לא שמענו את זה אפילו. זאת אומרת, מתישהו כשרוצים, אז ניגוד עניינים זה פלילי, ניגוד עניינים זה עילה להדחות, ניגוד עניינים זה, וכשרוצים, אז איזה משהו עמום של דיני הסבירות. אוקיי, בקצרה, איך אתה חושב שזה כל זה מסתיים? החוות דעת האלה ייפסלו? תראי, זה יגיע גם לבגץ. איך שזה יסתיים, זה מן הסתם יגיע לבגץ, לא משנה מה יהיה פה היום, זה יגיע לבגץ. אני רוצה שכולנו אבל נזכור, בסופו של דבר, כן, זה הליך מעין שיפוטי. יש הוראה בחוק יסוד השפיטה שאומרת שאסור להקים בית משפט למקרה מיוחד. זה משהו שצורם מאוד מאוד לעין, מאוד מאוד מפתיע, שמי שמדבר כל הזמן על ראוי וסביר, וזה פתאום זה לא מפריע לו. ולעומת זאת, כל מיני דברים שהם ברורים וחדים בסמכותה של הממשלה, לא שם הסבירות עובדת. עורך הדין שמחה רוטמן, התנועה למשילות, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו נשארים בעניינים הפוליטיים, בעוד 9 ימים תיסגר רשימת המפלגות שיוכלו להתמודד לכנסת ה-23. הבלבול והדאגה במחנה השמאל גדולים, ביממה האחרונה עלה להעביר קמפיין שקורא למפלגות הגוש להתאחד, בלי איחוד, הכל אבוד. יושבת ראש מרץ לשעבר זהב הגלון היא אחת ממובילי הקמפיין, ואנחנו אומרים לה עכשיו צהריים טובים. צהריים טובים. אז אנחנו לא שומעים חדשות מצד מפלגות השמאל, אלא הבלבול, האשמות, משחקי האגו, כיפופי הידיים, זה הדבר היחיד שאפשר לראות בימים האחרונים בצד שלכם. לצערי הצודקת, תראי, הקמפיין החדש הזה נועד בעצם לקרוא לכל המובילים, גם בעבודה, אמיר פרץ ואורלי לוי, וגם במרץ ובמחנה הדמוקרטי, לגלות אחריות. ולהבין שמה שעומד על סדר היום כרגע, זה שהמחנה שאני שייכת אליו, מחנה המרכז-שמאל, חייב לעשות מעשה, חייב להדיח או לפעול לזה שראש הממשלה, לא להדיח, לפעול לזה שראש הממשלה הנוכחי בנימין נתניהו לא ימשיך להיות ראש ממשלה. זאת מטרת העל, וכדי שזה יקרה, אסור למחנה הזה לאבד קולות, וכרגע שתי המפלגות, אני לא יודעת אם נאמר מתנדנדות, אבל יכולות להגיע לסף אחוז החסימה. גם אם העבודה מקבלת בסקרים 5 מנדטים, אנחנו יודעים איך ברגע האחרון יכול להיווצר צונאמי, ובוחרים גם ממרץ וגם מהעבודה, עלולים לברוח לכחול לבן. ואז יכול להיות שגם תהיה בראשות המפלגה הגדולה ביותר, אבל הוא לא יהיה בראשות הגוש הגדול ביותר, ועוד פעם נתניהו יוכל להרכיב ממשלה. מי שלא מבין את המתמטיקה הפשוטה הזאת, גורר את כל המחנה הזה, הייתי אומרת לעבדון. מי לא מבין? תראי, אני קודם כל מפנה את הדברים שלי לראש מפלגת העבודה, אמיר פרץ. הוא היום הגורם שמסרב לאיחוד. ניצן הורוביץ אמר בצורה מפורשת, אנחנו מוכנים להתאחד עם העבודה, אנחנו מוכנים שאמיר פרץ יעמוד בראש הגוש הזה. עכשיו גם אני רוצה להזכיר, לא מדובר במפלגה חדשה, מדובר בבלוק טכני, רק לצורכי בחירות, רק לצורך הצלת המחנה, רק לצורך מתן האפשרות לגנץ להרכיב ממשלה. כרגע אמיר פרץ מסרב, או את יודעת מה, אולי לומר מסרב זה מילה גדולה, אבל כרגע הוא ממסמס את התשובה שלו ואומר, אני אכריע רק לקראת המועד הסמוך להגשת הרשימות. אני חושבת שזה מסמוס, אני מצטערת שאמיר פרץ נמצא במקום הזה, יש לי אליו הערכה מאוד גדולה. אני חושבת שיש רגעים שצריך להתעלות מעל הקטע האישי, זה לא קל. וגם, אולי אני רוצה להגיד לך, תראי מזל, אני הייתי בעמדה הזאת, בעמדה שאתה המנהיג, ואתה צריך להכריע, והיום אני בעמדה יותר קלה, את יודעת, אני עומדת מהצד, אז אני מבינה את גודל האחריות שיש על אמיר פרץ, אבל אני חושבת שיש רגעים שצריך להתעלות מעל הכל, ולהגיד, וואו, יש כאן דבר גדול יותר, כך אני מרגישה. תגידי, והזריקה הזאת של סתיו שפיר מתחת לגלגלי האוטובוס, אחרי שהיא הייתה חלק משותפות גדולה, איך את רואה אותה? אני לא מבינה, אני רוצה להגיד לך, מה שאני אומרת לך עכשיו בשידור, אמרתי גם לחברי ניצן הורוביץ, שכידוע תמכתי בו לרשות מרץ,
ואמרתי לחבריי במרץ, אני לא מבינה למה הם מפרקים את השותפות הזאת. החבירה למחנה הדמוקרטי בפעם הקודמת עם סתיו שפיר ויאיר גולן בעצם הצילה את מרץ מתחת לאחוז החסימה. ראינו שהערבים הלכו למשותפת והיה ברור שמרץ לא תעבור, וזה היה מהלך נכון וחכם. ואני חושבת שהמהלך הזה היה צריך להיות גם היום, אין שום סיבה. סתיו היא חברת כנסת מצוינת, פוטנציאל של מנהיגה עתידית, אין שום סיבה למהלך הזה שאנחנו רואים כרגע. נכון שיש לזה מחירים, ויש חברים מצוינים במרץ שעלולים להידחק ככה זה כשהם מנסים להנדס רשימה, אבל אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו את הסיטואציה הזו, ואני מקווה שבמרץ... וכמה כוח זה... יש לכם? הקמפיין הזה, את... לבוא תראי, ולומר לאנשים שהם מחליטים. קודם כל, תראי, חברו כאן אנשים שאכפת להם, שאין להם שום אינטרס אישי. אף אחד מהאנשים ששותפים ליוזמה הזאת ולהובלת הקמפיין, הכל עבוד אם לא יהיה איחוד, לא מבקש משהו אישי לעצמו, אין לו שום אספירציות פוליטיות. יש כאן אחריות לגורל המחנה, אנשים יתגייסו, גייסו אחרים, גייסו כספים כדי שהקמפיין הזה יעלה לאוויר, כדי שהאנשים במחנה שלנו יבינו שיש כאן מעטפת רחבה יותר של ציבור שאכפת לו. אז אני מאוד מקווה שהקמפיין הזה ישפיע, לכן אני בחלק מהמהלך הזה, בהחלט. זהבה גלאון, לשעבר יושבת ראש מרץ, תודה רבה. תודה, מזל, יום טוב. ועכשיו אנחנו לדרמת חיסולו של קאסם סולימני, אחד מסמלי המהפכה האסלאמיסטית באיראן, אולי אחד הגדולים שבסמלים. השלכותיו של החיסול עדיין לא ברורות, בארצות הברית מתחולל ויכוח נוקב בין הדמוקרטים לרפובליקנים על מידת האפקטיביות של החיסול ועל המחיר הגבוה שהוא עלול לגבות. בינתיים מאות אלפים השתתפו הבוקר בהלווייתו, ביניהם מנהיג חמאס אסמאעיל הנייה. בואו נשמע את הדברים שהוא אמר שם. אקול באן השהיד אל-קאאד סולימני אלזי أمضى حياته من أجل دعم المقاومة وإسنادها وهو على رأس فيلق القدس في الحرس الثوري الإيراني أقول الذي مضى عليه إنه إذن شهيد القدس شهيد القدس شهيد القدس. איתנו בעניין הזה עורך הדין מרק צל, יושב ראש המפלגה הדמוקרטית בישראל. לא. הרפובליקנית בישראל, סליחה. אבל קודם, כדי להבין את הלך הרוח וההתפתחויות בתוך איראן, מאז הדרמה של יום שישי בבוקר, אנחנו רוצים לפנות לתמר אילם גינדין, מומחית לאיראן מהמרכז האקדמי שלם ומרכז עזרי. שלום רב לך, עזרי. שלום רב. אז בעצם מיום שישי אנחנו רואים לנגד עינינו הרבה הצהרות. יש איזה ירי של קטיושות אל עבר השגרירות האמריקאית בבגדד, אבל אין איזה תגובה מיידית, חריפה, גורפת. כן, זאת עדיין לא הנקמה. הם עדיין חושבים מה הנקמה הנכונה. הם יגישו אותה קרה יותר, אבל היא צריכה להיות מספיק כואבת כדי לשמור על הכבוד שלהם ולשמור על הפנים של השלטון בעיני העם, מצד אחד, כדי להצדיק, כן, אנחנו נקמנו את דמו של השהיד החי, שעכשיו הוא השהיד המת, הוא היה גיבור על בחייו, ועכשיו אנחנו רואים שמסע הלוויה שלו זה סיבוב הופעות בכל עיראק ואיראן, בכל הערים הקדושות ובערים הגדולות, אז זה צריך להיות משהו שישקיט את הכבוד שלהם, יציג אותם כנוקמים מספיק בפני העם, אבל בלי להיגרר למלחמה אזורית כוללת. הם לא רוצים מלחמה אזורית כוללת, זה מה שאת אומרת. זה מה שאני מעריכה. אני לא נביאה ואני לא יושבת בישיבות שלהם או בראש שלהם, אבל יש להם מספיק בעיות מבית, יש להם בעיות כספיות, אפילו לשלטונות יש בעיות כספיות כבר עם לשלם לסחירי החרב שלהם במקומות שונים. לא מדברת על זה שפועלים לא מקבלים משכורת 7 חודשים, ושאנשים איבדו את הפנסיה שלהם. שכירי חרב, אין להם... אז זהו, בעצם שני? אנחנו רואים איראן אחת, בתמונות האלה מהלוויה ועוד נראה, ב-40 ימי האבל, ויש איראן אחרת, איראן שמתאבלת על מאות צעירים,
שיצאו להפגנות ונורו כדי להשתיק את המחאה שהתעוררה בחודש נובמבר. אז עד כמה האיראנים, הציבור האיראני מאוחד סביב הסמל הזה של סולימני? מצד אחד סולימני באמת היה הסוג של הציגו אותו כגיבור על, בנו אותו גם מבחינה תקשורתית. גם הוא חתום על מיגור דאש, שזה משהו שאפילו איראנים שמתנגדים למשטר ראו כאיום קיומי על איראן, כי דאש רצה להשמיד את איראן, המלחמה בין האסלאם השיעי והסוני. וגם הוא לא לכלך את הידיים שלו אישית בדיכוי המאומות, כי הוא היה יותר הנציג בחוץ. מצד שני, הוא עדיין היה מספר שתיים במשטר, חביבו, כאילו מבחינת כוח, לא מבחינת הגדרת התפקיד, הוא היה חביבו של חמינאי, יש אומרים שהיו ביניהם ממש יחסי אב בן כמעט, ואנחנו רואים, אני רואה ברשתות החברתיות גם הרבה שמחה, מסיבות, קבאבים, קריקטורות, כל מיני בדיחות. מצד איראנים. גם מצד איראנים, גם גולים, אבל גם איראנים בתוך איראן. מעניין. דוקטור תמר אילם גינדין, תודה רבה לך. תודה רבה. ואנחנו עכשיו לעורך הדין מרק צל, הנציג של המפלגה הרפובליקנית האמריקאית בישראל. אז יש ויכוח ממש ער, שהוא כמובן מתחבר למערכת הבחירות בארצות הברית, בין רפובליקנים לדמוקרטים. הדמוקרטים שוחטים פחות או יותר את ההחלטה הזאת של טראמפ, אומרים שהיא הרת אסון. בוא, אנחנו צריכים להבין את זה, כמו שאת אמרת, שזה ויכוח פוליטי גרידה בארצות הברית. אני היית אומר, אם דונלד טראמפ היה מכריז על ביאת המשיח, הדמוקרטים היו פותחים איזושהי חקירה לגבי התעללות על החמור. אז לכן אני לא, אני לא מופתע מהתגובה, אני אבל מצטער. אבל יש גם טיעונים עניינים, ג'ון ביידן מציג את התזה לא, השנייה. גם ג'ו ביידן, אנחנו רואים ב-1996, בזמן הממשל קלינטון דמוקרטי, הוא זה שאמר שכל התקפה על איזשהו בסיס אמריקאי לידי איראנים זה הכרזת מלחמה. כך הוא אמר. והם משנים את המידע, את המסר, רק בגלל דונלד טראמפ. היו שני דמוקרטים בולטים, אבל שהם תמכו בנשיא טראמפ. קודם כל, המועמד לסגן נשיאות בשנת 2000, הסנטור שעבר, יוסף ליברמן, הוא אמר שהוא לא מבין למה הדמוקרטים תוקפים את הנשיא טראמפ בזה שהוא חיסל את המחבל הגדול ביותר באזור. נגיד, אבל עד כמה לאמריקאים זה חשוב? הרי זה זירות שהן רחוקות מהם. זה זירות מזרח תיכוניות. ובאמת היה גם ויכוח על זה וגם תחושה שטראמפ רוצה להתכנס פנימה לתוך אמריקה. ופתאום הוא... כן, זה נכון. הציבור בארצות הברית עייף. הם רוצים את החיילים וחזרה לארצות הברית. והנשיא באמת ניסה לא פעם אחד, אפילו הציע לשבת עם רוחני הנשיא האיראני, לשבת איתו ולדון על העתיד של האזור. האיראנים לא רצו. הוא רצה להעביר את החיילים מאפגניסטן וחזרה, גם מסוריה, והדמוקרטים תקפו אותו זה שהוא רצה להעביר את החיילים האמריקנים מסוריה. אבל בצד אחד, בצד שני של המטבע, הציבור האמריקני לא מקבל זה שמדינה כמו איראן, אויב, תוקף, הורג אזרחים אמריקאים ולא פשע. וזה מחזק אותו, את טראמפ, בציבור שלו? לפי דעה, לא רק בציבור שלו, אני חושב הפעילות שלו, מה שאני, את ההרגשה שיש לי מהתקשורת החברתית, שהציבור באמת תומך במה שהוא עשה, יש חששות... אנחנו לא יודעים מה יהיה בעתיד, נכון, אולי המחיר אבל, יהיה כל כך כואב. אבל מעריכים את זה, בניגוד למה שהיה בממשל הקודם, שהם כל הזמן הכריזו על... קווי אדום ואדום ולא עשו כלום בסופו של דבר, וגם שהאיראנים לקחו בשבי את המלאכים האמריקנים, שאני לא זוכרת את זה, פעם אחרי הרבה התאפקות, אז הנשיא אמר, חלס,
אנחנו לא יכולים להישאר באיקון, אנחנו צריכים לטפל במשהו. הם תקפו את השגרירות, היה תגובה. הם הרגו את הקבלן האמריקני, היה תגובה. הוא הפתיע אותך, טראמפ? לא. לא? לא, הוא לא הפתיע אותי, אבל מה שכן, אני לא ידעתי על התוכניות שלו. לא, אבל זה באמת משהו מאוד מפתיע. מזל, מה שהוא, כל הסגנון שלו, זה פשוט, והוא כתב על זה בספר שלו, במשא ומתן או גם בדיפלומטיה. הטקטיקה זה פשוט להשאיר את הצד שכנגד באי ידיעה. וזה מה שהוא עשה כאן עם איראנים. הם לא יודעים לצפות ממנו. הם חשבו ומנסים בפועל כדי לעזור להדחה של הנשיא. ככה הם עשו ב-1979 עם הנשיא קארטר. רוצים לעשות את זה שוב. והנה, פעם ראשונה בהיסטוריה, נשיא אמריקני עמד על חלקו ואמר, די ופעל. בוא תישאר איתי, אני רוצה לפנות עכשיו להדר סטון, יושבת ראש המפלגה הדמוקרטית בישראל, איתנו בסקייפ. שלום, הדר. שלום. אז שמענו עכשיו מעורך הדין מרק צל שבחים מאוד גדולים על המדיניות של טראמפ, על החיסול הזה. את לא חושבת כמוהו, מן הסתם. אני כמו ספיקר ננסי פלוסי, חוששת שהמעשים שנעשו על ידי ממשל טראמפ הם מעצימים את הסכנה לאזרחים אמריקאים, חיילים אמריקאים, שגרירים ברחבי העולם, וגם בעלי ברית אמריקאים. בינתיים אנחנו... מסכן את כולנו. בינתיים הזירה די שקטה, הזירה האיראנית. את חושבת שהתגובה תהיה מאוד מאוד לא מידתית וכואבת? אני כולנו חוששים שכך יהיה ושלא תהיה להם ברירה, וגם אנחנו כמדינת חוק ששומרת על החוק אצלנו בארצות הברית, היו תהליכים שהיו צריכים להתבצע אם הממשל טראמפ היו רוצים לבצע המעשה שנעשה. אולי אתם לא מסוגלים לפרגן לו? שלא פעלו, שלא עשו. אולי אתם לא מסוגלים לפרגן לו? לא, זה לא עניין של לפרגן. גם הנשיא, גם ראש ממשלה, הוא צריך לפעול בהתאם לחוקים, והוא היה צריך להתייעץ עם ראשי הממשל לפני שפועל בכך, והוא גם היה צריך לקבל על כך אישור, אין לו אישור לשימוש כוח צבאי נגד איראן. אז אם משתמש בכוח צבאי נגד איראן, הדר סטון, יושבת ראש המפלגה הדמוקרטית, הקו שלנו משובש, תודה רבה לך על הדברים האלה, הדר סטון, תודה. מילה אחת שלך? כן, רק מילה אחת, שהדר מדבר על החוקיות של ההתקפה ושל החיסול. רק היום, השר הביטחון פנים של אובמה, ג'ד ג'ונסון, אמר מפורש שמה שהנשיא טראמפ עשה היה חוקי וחוקתי לכל דבר. מרק צל, עורך הדין מרק צל, תודה רבה. תודה לך. ואנחנו כמעט מסיימים ורוצים לדבר עכשיו על מפלגת נשים חדשה. זו לא הפעם הראשונה שבה נעשה ניסיון להקים מפלגת נשים. בעבר הניסיונות האלה נכשלו. והנה בבחירות הקרובות אנו שומעים שוב על הקמת מפלגה חדשה, מפלגת נשים, בשם כל הנשים. והשאלה היא האם הם יצליחו לצבור מומנטום, או שהיוזמה הזאת תסתיים כמו קודמותיה. איתנו כאן שתיים מהמייסדות, שרון רופא אופיר, עיתונאית וסגנית ראש המועצה המקומית קריית טבעון, ודוקטור מזל שאול, חברת מועצה מקומית באזור. שלום לשתיכן. שלום מזל. ברוכות הבאות. אני לא רוצה לבאס, אבל זה לא הצליח בעבר, שרון. למה זה יצליח הפעם? אני אגיד לך מה ההבדל. אני חושבת שבעשור האחרון חל שינוי תפיסתי בחברה הישראלית, שאגב, אין לו שום סינרגיה עם המתרחש כאן במרחב הפוליטי.
ועל מה אני מדברת? השינוי התודעתי שחל בקרבן של נשים שמהוות 51% מהאוכלוסייה, ושהיום יותר ויותר נשים מקהלים שונים, ממגוון אוכלוסיות, מנהלות, קהילות, ארגונים, קבוצות, בשם השוויון המגדרי. פעם בעבר, עם אותן מפלגות שאת מדברת עליהן, זה היה שייך לפלח מאוד מסוים. הן היו מפלגות שמאל, היו מזוהות עם צד אחד לחלוטין של המפה הפוליטית, ואילו היום אצלנו, במפלגה שלנו, וזה חלק מהנחחת הנשים במרחב הציבורי, יש נשים ממגוון חלקי החברה הישראלית, פסיפס של נשים חרדיות, דתיות ציוניות, שמאלניות, ימניות, והשאלה הבאה שצריכה אולי להישאל, זה איך זה יכול להיות שזה בכלל מתרחש? אז בוא נשאל את דוקטור מזל שאול, מה אתן? מה אנחנו? אנחנו קודם כל קבוצה של נשים, מפלגה, עומדות מאחורינו 120 נשים מצוינות, שמן הסתם נציג את הרשימה שלהם בזמן של מועד הגשת הרשימות. נשים שפעלו בחברה הישראלית, עשו בחברה הישראלית, עשינו את מהפכת המקומיות 2018, הכפלנו את מספר הנשים ראשות הערים, הכפלנו גידול של 40% במספר חברות המועצה. למה לעשות את כל הדברים הנפלאים האלה בתוך מפלגת נשים? מה רע במסגרות הקיימות? אתה יודע, זה כמו שעכשיו תוקם מפלגת גברים. אנחנו שומעות כל הזמן על זה שמחפשים נשים למפלגות הגדולות, וזה עדיין לא קורה, ועדיין, אם אנחנו נסתכל על הרשימות שרצות היום לכנסת, יש הנחחת, אי-הנחחה, בטח בעשיריות הראשונות, עשירייה שנייה בקושי 4 נשים, אז דווקא במיוחד עכשיו, שכן, יש את השיח הזה, כן ביבי, לא ביבי, שמאל, ימין, אנחנו לא רוצות, אנחנו רוצות להשמיע את הקול שלנו. איפה אתן? כן ביבי, לא ביבי. אנחנו... אז את תצחקי, אבל זה אפילו לא נמצא על השולחן. לא יכול להיות, זה הבחירות האלה. כי יש כל כך הרבה נושאי ליבה, שבסופו של דבר נבחרי הציבור שכחו שבהם הם צריכים לעסוק. ואנחנו רוצות להשמיע את הקול הזה, בדיוק בגלל שהשיח הזה סובב סביב זה, אנחנו מביאות קול אחר. מביאות קול של החברה האזרחית, שפועלת לשוויון מגדרי כבר המון שנים. חברה אזרחית שלוקחת את זה על הכתפיים שלה, ואנחנו חושבות שזה הגיע הזמן, שזה יגיע למסדרונות הכנסת. ומי קהל היעד? הרי נשים לא רוצות בדרך כלל להצביע למפלגה כזאת. אז תשמעי. תמיד אומרים, חצי מהציבור זה נשים, בטוח נעבור את אחוז החסימה, ויהיו לנו מלא מנדטים, כי נשים יצביעו לנו. אני מסכימה איתך, אנחנו לא נמצאים במקום הזה. הופתענו לגלות שהרבה מאוד גברים רוצים לשמוע קול אחר במפה הפוליטית של מדינת ישראל. חושבים שנשים יכולות להביא תקווה, שנשים מדברות בשפה אחרת, מדברות בשפה של חמלה לצד אסרטיביות. זה משהו שמעולם אני רוצה לשאול אתכם, באמת לא שאלה קנטרנית. זה שאתם שמות את עצמכן במסגרת כזאת מגדרית, ואתן הרי יכולות להיות בכל, אתן מספיק מוכשרות כדי להיות בכל מפלגה אחרת, או להתמודד בפריימריז, של מפלגות אחרות, זה לא מוריד קצת מה... אני חושבת שלא. מסר? כשאת מסתכלת על הנתונים, ואמרתי בראשית דבריי שאין סינרגיה בין מה שקורה בחברה, לבין מה שקורה במרחב הפוליטי. היו רק 138 חברות כנסת מאז קום מדינת ישראל, לצד 2,640 חברי כנסת גברים. אז זה לא עובד. ככה זה לא עובד. והדרך שזה יעבוד זה שנשים ייקחו את המושכות בידיים, נקים מפלגת נשים כמו שהקמנו, ניכנס לכנסת, נשנה את השיח, ואנחנו מבטיחות להשמיע את כולם. אז רק נשים? כרגע בבחירות 2020. כל הנושאים, כולל לשים נשים סביב שולחן קבלת ההחלטות, גם בנושאים הביטחוניים ובנושאי בריאות. מסר ראוי, אולי ידעת, כי הוא מפלגה שתהיה הטרנד של הבחירות הבאה, דוקטור מזל שאול, שרון רופא אופיר, מייסדות מפלגת הנשים החדשה. תודה רבה, בהצלחה. תודה רבה, מזל. יניר, חזרת אלינו, יש עדכון. יש עדכון מעניין מאוד, יוצא מדוברות הכנסת. בזו הלשון, בניגוד לפרסומים, היועץ המשפטי לכנסת אינו מתכוון לפסול את עצמו מעיסוק בנושאים הפרוצדורליים שעומדים עתה על הפרק. נסביר. בסוף הדברים שלי מקודם אמרנו שאחת הטענות שיכולה לעלות היא שעורך הדין אייל ינון, היועץ המשפטי לכנסת, עוסק בנושאים הפרוצדורליים, כן להקים ועדה או לא, זה במסגרת תפקידו, ודווקא בעניין החסינות עצמה, גריידה, איך, כאשר תגיע לוועדת הכנסת, הוא לא ידון. וזה בדיוק מה שאומר היועץ המשפטי לכנסת. מה הוא יעשה לכנסת. כן? הוא אומר ככה, כאמור, אם וכאשר יתקיים דיון... תגיד לנו את זה בשפה אוקיי. של אנשים. לא, אין שום בעיה. אומר היועץ המשפטי לכנסת, במידה ותקום ועדת הכנסת ותעסוק בענייני החסינות של נתניהו,
אז אני לא אתערב, לא יעץ לוועדה. אבל אני כן, אבל החוות דעת שלי, האם כן. כל חוות הדעת שלי לא... על האפשרות להקים את ועדת הכנסת. בשלב הזה, כולם תקפות ואינן נוגעות בכלל לניגוד העניינים שלי עם רעייתי. הוא מוסיף עוד דבר, אני גם, הוא אומר, אני התייחסתי לענייני החסינות גם של אנשים אחרים, היה נערך חיים כץ, גם זה כביכול נגע לרעייתי, אז אף אחד לא יזדק. כנראה כשנוח החוות הדעת שלי נוחות, אף אחד לא קועץ, כשהם לא נוחות, מתחילים לפשפש. יגיע לבגץ או לא? יכול להיות מאוד, אבל זה יהיה מעניין לראות את הליכודניקים פונים לקבל סעד מבגץ. הליכודניקים, הם ירוויחו זמן. הם ירוויחו זמן, וזה מה שחשוב. עכשיו זה משחק על זמן, כי אם נגיע שבועיים לפני הבחירות ולא תהיה ועדת כנסת, בדיוק. אז היא תהיה מיותרת. אבל חשוב רק לומר, הדרמה מתגלגלת. הדרמה מתגלגלת, והוא לא פוסל את עצמו בניגוד לחלק מהפרסומים, זה עדיין שריר. וזו לא השורה האחרונה, השורה התחתונה תהיה האחרונה, והתחתונה תהיה אצל יושב ראש הכנסת. אמת. יניר קוזין, תודה רבה, אנחנו מסיימים. תודה לטל בוסידן על התרגום לשפת הסימנים. תודה לכם על הצפייה. נהיה פה גם מחר, באותו מקום, באותה שעה. המשך צפייה מהנה. להתראות.